שאמרת שבקטע כאילו שיש כאילו סתם יש ואין, טוב ורע, ואז אם אתה רוצה, כאילו אתה מגיע לדוד, אז כאילו אתה מאחד את שניהם, נכון? נניח. אז אני כאילו חיפשתי במה כאילו יש לי גם את זה וגם את זה. את היש ואת האין. אוקיי. ואז מה שכאילו, באיזה תרגיל שעשיתי, פתאום הסתכלתי. מה זאת אומרת, במה יש לך את היש ואת האין? בכל דבר יש לך יש ואין. וכן, את ההפך שלו. תגיד, זה, זה, זה יש ספר, זה אין פיל. נכון. כל דבר זה יש ואין. נכון. בסדר. עכשיו, אני כאילו מסתכל על זה, אני כאילו עושה הכנה כדי רק לדעת איך כאילו להגיע את מי שאתה רוצה שלי. זאת אומרת, אני מסתכל על עצמי, על האני שלי, נכון? אוקיי. בעצם אני יודע, אני רואה... אז יש לי גם את זה וגם את זה, מה זאת אומרת? יש לי גם את האני שאני יודע שהוא לא קיים. כאילו, שזה אחד. זה כאילו, אני קיים ולא קיים. האני שלי קיים ולא קיים. למה לא קיים? הוא לא קיים בגלל שאני לא מצא אותו. לא, אז זה לא... לא, לא, אז אני... נסה להבין אותי בגלל שהמצא הפנים שלי... אוקיי, אוקיי, לא, אוקיי. זאת אומרת, אני חובר את האני, אבל באיזשהו מקום גם... אין אני, כי אני לא מוצא אותו. זאת אומרת, אני חווה כאילו שאני כאן ולא פה. כאילו, יש ואין, כאילו, ביחד. כאילו, זה חלול כזה. אז עכשיו הלכתי יום אחד שני, בוא נראה אם יש בכלל 100% יש, ואז 100% אין. אז 100% יש, בוא נגיד שאני יכול להגיד, אני גוף, אז יש. אבל 100% אין, אני אומר, אין. אין כאילו, זה כאילו, אני לא יכול להגיע ל-100% או ל-60-70%. בוא נגיד, אני יכול להגיד חצי-חצי. ביחד, כאילו, אני יכול כאילו להבין את זה ביחד, ולא להפריד את זה שאני אין 100% ויש 100%. אני יכול להחרות שאני 50-50. זה אני יודע, זה היה כולם, תסתכל. לא יכול להיות שבן אדם יגיד, אני גם 100% אין, וגם לידו 100% יש. כי אז זה כבר לא 100%, זה כבר 50%. אם אתה גם 100% פה וגם 100% פה, זה כבר, אז מהסך הכל זה 50-50. אבל פה אני... אבל זה מה שאני לא, זה מה שאני לא מסכים. זה, תראה, כל האנשים בעולם מסכימים, כל האנשים בעולם מסכימים שיש דברים שחשובים יותר ויש דברים שחשובים פחות. נכון? כולם מסכימים שיש דברים משמעותיים יותר, משמעותיים פחות. יש יותר נפרדות, יש פחות נפרדות. נכון. כולם מסכימים. זה הכל תלוי בזה. כולם מסכימים, כן, כן, כולם מסכימים. אבל אף אחד לא, דהיינו, להגיד יש דברים שחשובים יותר, זה נפרדות. להגיד, להגיד, לא, בוא נגיד, יש דברים... אולי, אולי, נניח, תסתכל, להגיד יש דברים חשובים יותר חשובים פחות, זה בעצם המקום של הנפרדות, ולהגיד יש מקום שבו כל הדברים שווים, זה בעצם המקום של האחדות. כולם מסכימים שיש גם זה וגם זה, אבל אף אחד לא מסכים שזה אחד. כאילו בן אדם מוכן להגיד, אין הבדל בין החיים למוות. כאילו אינטלקטואלית, אני יכול כאילו... תסתכל, בוא אני אחדד את זה יותר. בן אדם אומר... האם יש הבדל בין חיים למוות? אז מצד אחד אתה יכול להבין שיש, מצד שני אתה יכול להבין שאין. אתה יכול להגיד, אין הבדל, מה זה משנה? זה צורה וזה צורה. ואתה יכול להגיד, לא, יש הבדל, זה חיים וזה מוות, אוקיי? אבל אף אחד, וכולם מוכנים לקבל את זה שגם יש הבדל וגם אין הבדל. על כל דבר אתה יכול להגיד שזה לא משנה, אבל על כל דבר אתה יכול להגיד שזה כן משנה. אבל אף אחד לא מצליח להבין שזה אחד. מה זאת אומרת זה אחד? שהמשנה והלא משנה הוא אחד. כי אתה בטוח שיש פרספקטיבה של משנה, יש פרספקטיבה של לא משנה, אבל אף אחד לא מוכן להבין שזה שתי פרספקטיבות שהן אחת, שאתה יכול לומר זה משנה, ואף על פי כן לחוות את הלא משנה, ותוך כדי זה לחוות את הכן משנה, בו זמנית. זה תלוי כאילו איזה סוג שכל יש לך, איזה סוג הכלה שאתה יכול כאילו להכיל. נכון. כי זאת אומרת, בוא נגיד סתם אני, בגיל מסוים, אם מישהו היה סתם דבר אומר לי מניאק, או שהיה פוגע בי, אז אני אוטומטית הייתי כאילו מביץ לו, או שעושה איזה משהו, בסדר? היום אתה יכול להגיד לי מניאק, אבל אני אגיד, זה לא משנה. אתה יכול להגיד לי כאפה, אני אגיד, זה לא משנה לי. אבל אתה לא מפקר. בוא נגיד, אם אני אהיה לבד וזה יקרה, אז אני גם אגיד לך תודה רבה וללכת. אבל אם אני אהיה בסיטואציה שאני עם חברים, או בסיטואציה, אז אני באיזשהו מקום בגלל המעגל החברתי, אז אני חייב להגיד. אבל אתה לא יכול להיות גם וגם דבר בהיפוכו, אתה לא יכול גם להגיד אכפת לי, שנייה, אבל מה הקטע הוא, זה השאלה האם בן אדם יכול גם להגיד אכפת לי, וגם תוך כדי זה להיות בחווה שזה לא משנה. או הפוך, גם להגיד אני לא מגיב, ולהיות בחווה שזה מאוד משמעותי עבורך. כתבת בספר שזה... אני חושב שזה אפשרי. ברור, אני חושב שזה אפשרי. זה הכוונה להיות אלוהים, כי אם אתה מזדהה רק עם המקום של לסלוח, אז אתה לא, אז אתה בעצם מדחיק את המחוז. שנייה, גם אם חווית, אתה חווית במקביל. זאת אומרת, אתה כאילו חווית, אני חלק כועס עליו, חלק סולח לו.
לא, כאילו, תוך כדי שעשיתי משהו צחקתי, כנראה שזה לא משהו. עשיתי באותו רגע, כאילו. אוקיי, אז עכשיו, רגע, סתכל. אבל שיש אותו דבר אם זה זה. לפעמים אתה רואה וגם שונא ביחד. לא, זהו, זה לא זה. לא, כיוון שזה שני דברים ביחד. זה נקרא רגש מעורב. גם אתה שאמרת, אתה זה, היה לך שנייה אחרי זה. אתה לא תוך כדי שאתה ברצינות, כאילו גם אם כן, זה היה כאילו ב, אתה יודע, בדיליי. בדיליי. זה לא תוך כדי שאתה ממש רוצה את זה, מבחינתך זה אחד. היה לי משהו דומה. אני אתן לך משל למה הדבר דומה. אני אתן לך משל למה הדבר דומה. נגיד שאתה נמצא בחנות בגדים. לכל המדף מלא בחולצה צבע צהוב. בסדר? כל המדף צהוב, אותו חולצה צהוב. מידה 40 צהוב צהוב, כל המדף. ועכשיו אתה, אם אתה רוצה לקחת חולצה, אתה צריך, וזה מה שיש בחנות, אתה צריך לקחת, נגיד. עכשיו, מה אתה תיקח? אז מה שיש, נכון? עכשיו, תאר לעצמך שלקחת את החולצה, האם יש עניין שאתה תמשיך לחפש עוד חולצה אחרת אולי? לא, כי זה אותו, כל המדף זה אותו חולצה. אוקיי. נגיד שכל החנות מלאה בחולצה אחת. האם יש עניין שאחרי שלקחת חולצה, אתה תמשיך לחפש חולצה אחרת? אתה יודע, כי אם יש לך כמה סוגים, אתה אומר, אולי משהו אחר. אבל אם יש רק חולצה אחת, זה יגניס... חולצה אחת, לא תמיד. רוצה רב, אותו מידה, אותו צבע, אותו גודל, אותו זה. יש לי גאון שתגיד, תקשיב, אני מבין שזה אותו חולצה, אבל בוא נחפש חולצה אחרת. אתה רוצה 2-3? לא, בנך נגיד שאתה רוצה 1. אתה רוצה משהו שונה. נגיד שיש לך 3, עזוב. אתה רוצה 3, לקחת 3. עכשיו, האם זה הגיוני שאחרי שלקחת 3, שאתה תגיד, רגע, למה אני לוקח את 3 מהמדף הזה? אולי אני אקח את 3 מהמדף הוא שם. אבל זה אותו חולצה. אתה מבין? זה נקרא אחדות. עכשיו, השאלה היא, נכון? כי יש, כי למה בן אדם אומר, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? כי הוא אומר, זה שונה מזה. אבל אם היית בטוח ב-100% שזה אותו אחד, אם היית בטוח 100% שלהיות פה, או להיות בקבר, או להיות חי, או להיות מת, או להיות בריא, חולה, עשיר, אני זה אותו דבר. 100%, סגור לך 100% זה אותו דבר. רגע, אבל אם סגור לך 100%, אז אתה לא יכול תוך כדי זה להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אבל זה נקרא נפרדות. אחדות זה שאתה יכול להיות גם וגם. אתה יכול להיות בחנות, שיש לך את אותו, את אותו חולצה על כל, כל החנות חולצה אחת, לקחת את החולצה, להגיד לא, אולי זה לא מתאים, בוא נחפש אולי החולצה ששם שונה. ליצור נפרדות בשביל נגיד משחק. ואתה מבין שזה אותו אחד. אתה אומר, הנה, זה אותו אחד, לא שונה. ואתה מוציא, ואתה אומר שזה אותו אחד. ואתה אומר, עזוב, לא, לא, תחזיר, אני רוצה לחפש אחד אחר. אבל זה אותו אחד. שאתה בו זמנית, אתה מודע. זה נקרא נפרדות מתוך אחדות, שאתה מודע ב-100% שזה אחד ואתה בכל זאת בחפש. זה צריך להגיע לחוויה כל כך חזקה של אחדות, ואם אתה תביא אותך למקום הזה. שאתה בחוויה הגדולה של האחדות, אתה גם מבחינתך זה אחד, ולא רק שזה אחד, אתה אף על פי כן זה כל כך אחד, שאתה עוד יכול להגיד 2. בסדר. למה? תתרכזו, אני רוצה להסביר לכם משהו מעניין. בן אדם שייכנס לחנות, שהכל נראה אותו דבר, והכל אותו דבר, והוא יגיד, זה שונה מזה, מה הוא בעצם יצר? נפרדות, נכון? הוא יגיד, החולצה הזאת שונה מהחולצה הזאת, הוא יצר נפרדות. אבל יש אחדות שהיא כל כך גדולה, שאתה יכול להגיד, זה שונה מזה, ואף הפיר אני שיהיה אחד. כאילו, אתה בחוויית אחדות כל כך גדולה, שמבחינתך גם להגיד, זה שונה מזה, אתה עדיין בא אחד. אבל זה לא קשור לבחוץ, זה קשור שאתה. אתה, ברור שאתה. אתה, זה כאילו, זה לא ממש קשור. אז בוא, אני שואל פה שאלה כזאת. שזה חוויה הפוכה, סליחה, כאילו אתה בנפרדות, אבל אתה אומר, זה יש הבדל, אבל גם אין הבדל. אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש לך פרוסת לחם, פרוסות, אתה מוציא פרוסה. עכשיו, אתה אומר, למה אני אוכל את הפרוסה הזאת? אולי אני אוכל מהצד השני את הפרוסה השנייה. אתה אומר, מה זה משנה? זה פרוסה. נכון? זה אחד, מה אני צריך זה? נגיד שעכשיו יש לך את השולחן הזה, אתה יכול לסד, נגיד שולחן מרובע. נגיד, בוא ניקח נגיד כוס, הנה כוס, עגולה מכל הצדדים. עכשיו, מה יש לי גול להחזיק אותה ככה? אני יכול להחזיק אותה גם ככה. יכול להחזיק אותה גם ככה. אבל עכשיו תחזיק אותה, זאת אותו דבר. כאילו, אני חושב שאתה מחזיק אותה ככה או ככה, נכון? אבל זה ניקח חוויית אחדות. כאילו, אם עכשיו היית רואה אותי, נגיד, מתחיל לסובב, לשתות, נגיד, לא, זה לא מתאים, סובב. היית אומרת, רגע, כנראה, היית שואלת, רגע, למה אתה עושה את זה? מה ההבדל? היית אומר, אנחנו לא, זה אותו דבר. היית אומרת, הוא דפוק בראש. כאילו, מה זאת אומרת? אם זה אותו דבר, מה אתה, מה זה משנה? מה אתה משנה? נכון? נכון. יפה. אז זה קודם כל אחדות, פירושו שזה אחד לגמרי. לגמרי, אחד מוחלט. תחשוב שאתה עכשיו נמצא, אתה, זרקו אותך לחלל החיצון, טריליון קילומטר ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, הכל אותו דבר, ואת אומרת, אני רוצה לזוז שמאלה.
מה אתה עושה שמאל? לשם וזה לא אותו דבר. זה נקרא אחדות מוחלט, טוטלית, אחדות. ואף על פי כן, אתה משנה. זה נקרא אחדות מתוך נפרדות. נפרדות מתוך אחדות, סליחה. אתה בו זמנית. כן, כמו לה לי איזשהו מקום. אני מקבל את האחדות, או שאני יוצר בתוכי את האחדות? על ידי הבנה. כאילו, זאת אומרת, עכשיו בוא נגיד, עכשיו אני עושה פקט, אני אגיד יומק. אוקיי. זה דבר, עכשיו, שנייה. זה יכול ככה. שנייה, לא יודעת, אני אומר, שנייה. מתחיל כאילו, אני אגדיר את זה ככה, לתוך מקום. בוא נגיד שכבר זה לא משנה לי, בגדול, להבין, שזה לא משנה אם עכשיו אני פה, או שכב אני בבית, או שכב אני רואה סרט, או בכל דבר אחר. כאילו, אני מתחיל כאילו לחלחל לעצמי, בסדר? שזה לא משנה. אבל אתה חושב בתוכך שזה כן משנה. בסדר, אבל אני כאילו מתקרב, אני כאילו עושה... אבל מה זה נתן? נגיד שתהיה בלא משנה, מה זה נתן? נגיד שעכשיו תהיה שריפה, ותשכנע את עצמך שזה לא משנה. עכשיו אני מתקע, כי זה גדול. אבל נגיד שתצליח, מה זה נתן? אז תמות, מה זה נתן? לא יודע. זה עדיין לא שלמות, שלמות זה דבר... אז איך אני מגיע לזה? יש איזושהי תהליך, יש איזושהי דרך? אני אסביר, אוקיי, מה אתה רצית להגיד? תכף נסביר, מה אתה רוצה להגיד? ש... קודם כל צריך להבין, קודם כל להבין, הבנה. דרך יש לך... אנחנו מתאמצים מתוך הנפרדות, לא רואה את האחדות. אתה מדבר על מצב שאתה מתוך האחדות כביכול מתאמץ לראות את הנפרדות. לא אמרתי את זה, אתה שמעת אותי אומר את זה? חשבתי שאתה הולך להגיד, אנחנו מתוך הנפרדות מתאמצים לראות את האחדות ובאמת אין הבדל ביניהם. זה מה שחשבתי שאתה רוצה להגיד. לא, אתה לא מתאמץ, אמרנו שנגמר כבר הבדל, אין אצלך הבדל. לא, בכל אמרתי, כאילו, כשאנחנו מדברים, מהיבט מסוים זה נכון, אתה צריך לפעמים, יש אחד שמתאמץ להבין שזה אחד, ויש אחד שמתאמץ להבין שזה שונה. כן. שהוא צריך להכריח את עצמו לחשוב שזה יותר טוב לאכול מאשר לא לאכול. אבל יש מצב שבו זה לא שונה לך, שזה מבחינתך להגיד שלאכול זה יותר טוב מרעב, זה בדיוק כמו להגיד שזה אחד, או זה בדיוק כמו להגיד שזה לא אחד. שזה ממש אותו דבר, כן. אנחנו מפנטזים על האחדות, אבל באה לפרדות בתפחת על פנינו, שנעשה את האחדות. אוקיי. זה חוויה, סוג של חוויה שחוויתי אתמול. זאת אומרת, קצת מהאחיין שלי, הייתי במצב רוח טוב, היה לי איזושהי אחדות, סוג של, זה לא אחת, סוג של, כאילו. הרגשתי שעשיתי משהו טוב, כן? עשיתי משהו טוב, ואז למשל כשנפרדתי ממנו, אני זוכר אותו ככה חייך אליי כזה, כאילו נפרד ממני בקטע של כאילו, בדיעבד ראיתי את זה, כאילו אמר לי... תקדם בסיפור. כאילו, יש איזו נפרדות בהמשך הדרך, שצריך לחבר אותה ולא צריך לחבר אותה. כאילו, הייתה לי איזה נפילה, כאילו, לא הייתי פשוט מרצות. אבל זה עצמו, זה חשיבה שאתה מפריד. תסתכלו משהו פשוט. לכאורה, בהיגיון האנושי, אין שום אפשרות שזה גם יהיה אחד וגם יהיה שתיים. אין אפשרות. אין אפשרות. איך אני גם יכול לראות שזה אחד,